שלום, מה שלומך? הכל בסדר. תציגי את עצמך. שמי תרשיש אביטן, סטודנטית בבית ברל. יש נושא שאנחנו צריכים להיות מרואיין, והנושא הוא קריאה יחפה. איך הקריאה היחפה השפיעה עלייך? מבחינתי, הלמידה בחברותה צריך ראש פתוח לדעות שונות ומגוונות. קריאה יחפה זו קריאה בחברותה, זה כמה אנשים שנפגשו, שלא מכירים אחד את השני, ויש שיח ביניהם. קריאה יחפה השפיעה עליי מכמה היבטים. דבר ראשון, הקריאה היחפה בחברותה זה נושא חדש לי, ואני חושבת שהיה חסר לי לאורך השנים. זה עודד אותי מבחינה. זה עודד אותי שמבינים אותי ואני מבינה אותם. לא בכל הנושאים הסכמתי וגם הם לא הסכימו בחלק מהדברים. הבנתי שזה תקשורת נכונה בין כל האנשים בחברותה. התקשורת בחברותה זה בסיס לחיים מגיל צעיר כולל מבוגרים. ההשפעה של החברותה היא גם נושא חברתי שמלמד אנשים איך להתמודד גם בעבודה וגם עם המשפחה וגם עם הבן זוג שלנו. כאשר אנחנו בשיח עם האנשים, אנחנו צריכים להיכנס לראש של האחרים, גם מזוויות אחרות. ויכול להיות שאני לא מסכימה איתם, ואני חושבת שביחד עושה טוב למוח, לנשמה וגם למחשבות. אנחנו צריכים להבין שיש לנו מטרה, שאנחנו צריכים לדון וצריכים להצליח. זאת ההתעלות של החברותה. וגם מבחינה חברתית זה משפיע עלינו מחוץ לחברותה. ובנוסף תורמת לגיבוש בין האנשים בקבוצה. ובמה שונה הלמידה בחברותה מלמידה רגילה? הלמידה בחברותה שונה מהלמידה הרגילה. הלמידה הרגילה יש מרצה, מורה ויש תלמידים. המורה מכתיב ואומר את הנושא שהוא צריך ללמד, והמורה מגיש את הנושא לפי הספר וגם לפי ראות עיניו, והתלמידים צריכים להפנים את מה שהוא מלמד. בלמידה בחברותה יש קבוצה של אנשים עם ראש פתוח ודעות שונות, שיש להם מטרה למרות ויכוחים, ללא הסכמות, צריכים להגיע לפשרות ולהצליח במטרה למרות חילוקי הדעות ביניהם. מה תורמת הלמידה בחברותה? הלמידה תורמת להבין אחד את השני, להיות עם ראש פתוח. הלימוד בחברותה נותן לי רעיון טוב בגן, לקחת 4 ילדים, לשבת בספרייה ולקרוא סיפור לכל הילדים, ולשאול את הילדים מה הם הבינו מהסיפור, כל אחד מהזווית שלו, ולתת להם לעשות דיון כמובן עם תיווך שלי מעט, מפני שהם עדיין ילדים, וכל פעם קבוצה אחרת, ואחר כך לשלב בין הקבוצות השונות את הילדים. מה זה גורם לילדים? 1. זה גורם לגיבוש בין הילדים. 2. זה גורם לילדים להכיר אחד את השני. 3. זה מונע נידוי חברתי, חרם במרכאות. בנוסף, גורם לשילוב והרמוניה בגן, פחות כעסים, יותר הבנה אחד את השני. מה דעתך המספר האופטימלי של הלומדים בחברותה? לדעתי לפחות 4 אנשים. 4 אנשים זה סביר, יותר כבר יוצר מתח ובלבול. פחות מ4 אנשים זה לא יוצר איזון, ויכול להיות שלא יגיעו להסכמות. לכן אני מעדיפה 4 אנשים עם 4 דעות והצלחה. לסיכום, למדנו לעבוד ביחד, להכיר אחד את השני, והייתה לנו מטרה משותפת, והיו רגעים שהיו מחלוקות, פשוט לא ויתרנו. העיקר להצליח,
זה הכי חשוב, להגיע להסכמות, שכולם יוצאים מורווחים. ככה זה בחיים. תודה רבה. ביי. תודה רבה לך, שיהיה בהצלחה. תודה.